שלום לכם. זה שהמוזיאון סגור, זה לא אומר שאי אפשר להיכנס. התמונה המופלאה שמאחוריי צוירה על ידי רנה מגריט עבור הארי טורצ'ינר, שהוא גילה שהחלון של המשרד שלו פונה לקיר לבנים, וחיפש דרך לרומם את נפשו בעזרת אומנות. אותה דרך אנחנו מזמינים אתכם לבוא לבקר במוזיאון, ולרומם את נפשכם בימים האלה שהם ודאי לא קלים לכולנו. המוזיאון פותח את שעריו באופן וירטואלי. יש לנו שפע של תכנים מהאגף תרבות ואומנות יהודית ועד לאגף לארכיאולוגיה. אנחנו מכינים לכם שפע של תכנים חדשים ומרתקים כשתבואו לבקר אותנו. המוזיאון הווירטואלי שלנו פתוח 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, ואנחנו בטוחים שתיכנסו, תיהנו מאוד. בואו, כנסו ותיהנו.